qui rêvait. עיתון באנגלית בבוסם בסול. אם היה לי קצת כסף הייתי קונה לך הכל. באמצע הלילה עולה למטוס שיקח אותה מחלקה ראשונה לגרמניה. ישנים ואוכל סרט בווידאו עוד שעתיים ואת חוזרת הביתה. אם לא יהיה אז אף אחת יותר טוב כלום כמעט. עדים יפים וחנויות יוקרה כל הזמן ביחד וכלום לא קרה. באמצע איזה יופי של יום יש מעבר לקשר, אז מה בדיוק את כל כך מטושטשת? ומגזין אופנה והכל באותה השיטה, עוד כמה שעות ואת חוזרת הביתה. את חוזרת הביתה.